שלום, חג השבועות הוא חג מתן תורה, אבל בתורה עצמה לא הוזכר בכלל ששבועות הוא חג מתן תורה. לא נאמר בדיוק התאריך המדויק שבו ניתנה התורה. ההסבר הוא פשוט, משום שהתורה היא מעל הזמן, אז אי אפשר לקבוע זמן לתורה. אפשר להגיד מהו הזמן שצריך לעבור כדי להגיע עד התורה. ספירת העומר 49 יום, אבל היום ה-50 הוא למעלה מן הזמן ולכן גם הוא לא נספר, גם לא מצוין בתאריכו בתורה. אבל מה שכן נאמר בתורה הוא שזה יום הביקורים. יום הקרבת הביקורים, הכוונה כאשר אדם מוצא בתוך הפרדס שלו פרי ראשון שיצא מן העץ אחרי כל העמל של השנה החקלאית, הוא מלקט את הפרי הזה, רימונים, תאנים, ענבים, תמרים, הוא מביא אותם בשמחה אל בית המקדש, הוא מביא אותם אל הכהן שיאכל אותם. זה כמין הקרבה לפני מזבח השם. יש בזה לימוד גדול. כאשר אדם עמל שנה שלמה כדי להוציא פירות, בוודאי שהוא מעוניין לאכול את הפרי הראשון, ודווקא את הפרי הראשון הוא נותן לזולתו. אפשר לומר שכאן התורה רצתה לרמוז לנו דבר גדול. מי הוא זה שראוי לקבל את התורה? התשובה היא מי שמסוגל להביא ביקורים, לראות את השני, את האחר, כעיקר. אם אני רואה את עצמי כשני ולא כראשון, אז אני מבין שהדבר הראשון שעולה לי מן השדה הוא לא בשבילי, אלא בשביל זולתי. זאת היכולת להיות בכור. הבכור הוא הראשון במשפחה. והנה, תראו את הפלא של השפה העברית. בכור בעברית מורכב משלוש אותיות, ב', כ' ור'. ב', האות השנייה באחדים. כ', האות השנייה בעשרות. ר', 200. האות השנייה במאות. ללמד אותך שמי שרואה את עצמו כשני הוא הבכור האמיתי. עם ישראל רואה את עצמו כשני, לכן הוא בכור לאנושות, כי הוא בא לשרת את האנושות. משום כך הוא גם ראוי לקבל את התורה. יום הביקורים הוא בעצמו היום של מתן תורה. זה גם היום שבו, לפי המסורת היהודית, נולד דוד המלך, וגם נפטר דוד המלך. זה היום, אם כן, שבו אנחנו מציינים את אישיותו המיוחדת של המלך דוד. והנה המלך דוד הוא זה שחיבר את הספר השני לעומת הספר הראשון. הלוא הוא ספר תהילים. ספר תהילים מורכב מחמישה חלקים, הנקראים 5 ספרי תהילים. ולפי המסורת הליטורגית שלנו, זה מכוון כנגד 5 חומשי תורה. 5 חומשי תורה הם דבר השם הבא מן העליונים עד האדם. וספר התהילים הוא התשובה של האדם אל הבורא. כאשר האדם מסוגל לקבל דברי תורה, אז הוא גם מסוגל להתעורר. בזה הוא נבחן, הוא מתעורר בזה שהוא משיב אל אותם 5 חומשי תורה בשבח לבורא. הלוא הם 5 חומשי תהילים. דווקא מתן התורה, היכולת של ההקשבה לדבר השם מן העליונים, הוא זה שנותן לגיטימציה לפנייה שלנו אל הבורא בדמות התפילה והשבח. זה בעצם שלמה ההתחלה של העבודה הדתית שלנו ושל כל אדם בעולם, שמתחילה עם הדרכתו של דוד המלך בחג השבועות. חג שמח.